היי, ותודה שחזרתם לערוץ שלנו. אז היום אנחנו עושות סרטון שקצת יחזק בינינו את היחסים ואת ההיכרות. אז בואו נתחיל. הכללים הם כך, יש לנו שאלות מהטלפון. אני קוראת את כל השאלות. ויש לנו דפים שכתוב עליהם את השמות שלנו, ואנחנו צריכים לענות על השאלות. אוקיי, עכשיו אנחנו מתחילים. אוריאן שמה את כל השאלות. היא כבר שמה. אוקיי, עכשיו היא קוראת את השאלות ויש לנו פה דפים, ואנחנו נראה לכם, ליאל, אוריאן, או שנינו. אוקיי? בואו נתחיל. מי יותר חזקה? כתוב פה אוריאן. נכון. מי יותר טובה בכדורגל? אוריאן. מי אוהבת ללמוד? אני, ליאל. כמו שאתם, אם אתם לא זוכרים, היא אוריאן ואני ליאל. מי אוהבת שופינג? שתינו. מי אוהבת סדר? שתינו. מי לוקח יותר זמן להתלבש? אוקיי, זה ברור. אוריאן. לוקח לי מה זה. מי יותר ספורטיבית? אוריאן. שתינו. אוריאן. אני אומרת שאוריאן והיא אומרת ששנינו. מי יותר גבוהה? אוריאן. היא בחורה פה בבית. מי אוהבת חיות? שנינו. שתינו. למרות שיש לנו פה עוברות בבית, עוד מעט נצלם לכם בסוף הסרטון. אולי. מי אוהבת שופקינס? אוריאן. מי שלא מכיר, רגע, אני אבוא ואני אראה לכם. רגע. אז אוקיי, אוריאן הביאה, עכשיו תראה לכם. אוקיי, אני קניתי של האקססוריז. זה סל. והנה השופקינס, נכון. ומי שמכיר, בסדר. הנה, שמים אותה פה והיא ככה. אוקיי, עכשיו אתם יודעים מה זה שופקינס, אז אוריאן אוהבת שופקינס. אוקיי, מי אוהבת סושי? שתינו. מי אוהבת תכשיטים? שתינו. אני שמה שעון וטבעת. כן, אבל יש פחות תכשיטים, כאילו זה לאירועים ולא לבית הספר, אז שתינו. אני או שתינו, כן. זה כזה באמצע. אבל אני אוהבת תכשיטים מאוד. אוקיי, אז נחזור אליכם. החלטנו לא לצלם לכם את האוגרות כדי לשמור קצת על פרטיות. אוקיי? אז בכלל, סליחה. נראה לכם אולי בפעם הבאה. ביי.